יש סיפור כזה עכשיו. מה עשה? שראה שהלך ביער אחד. עכשיו, אוקיי, אחד, למרות שלדעתי זה רבי נחמן בכלל מספר את זה על עצמו. כן, זה רבי נחמן מספר על עצמו. שמעתי מאיש אחד שסיפר לו רבנו, זיכרונו לברכה, בערב יום כיפור אחר כפרות מעשה, שראה, כאילו רבי נחמן ראה, שהלך ביער אחד, הוא הלך באיזה יער, והיער היה גדול בלי קץ וסוף. הוא כאילו הלך באיזה יער, והיער לא היה לו סוף ליער הזה. איזה באוקראינה? אה? לא, זה פנימי. קודם כל תקשיב את הסיפור. ורצה לשוב על עקבו. ואז הוא אמר, טוב, איך עוזרים אחורה? ובא אליו אחד ואמר לו שבזה היער אי אפשר לבוא לסופה וקיצו. כי היער הזה היא בלי קץ לסוף. אמר לו, תקשיב, נכנסת ליער, אין הציעה. אי אפשר לצאת מהלופ. וכמו אחד, בהרש הוא בתוך יער, אמר, לא רואה איך יוצאים מפה, אולי נחזור אחורה. אמרו לו, אי אפשר לחזור אחורה. היער הזה, אי אפשר לבוא לסופו וקיצו, כי היער הזה היא בלי קץ וסוף. אין סוף, אתה אף פעם לא יכול לצאת מהלופ, אתה תמיד תרצה עוד משהו. וכל הכלים שבעולם נעשו כולם, כולם נעשו מזה היער. אמר לו, כל הכלים שבעולם, נגיד, כל מה שיש בעולם, הכל עשו את זה מהחומרים של היער, מרוב שהוא גדול. והראה לו דרך, איך שיצא מזה היער. ואז הוא אמר לו, בכל זאת בוא נראה לך דרך לצאת מהיער. אחר כך, אוקיי, יצא מהיער. אחר כך, אחרי שיצא מהיער, למרות שאין פתרון אף על פי שיצא מהיער, אחר כך, בא לנהר אחד. ואז הוא הגיע פתאום לאיזה נהר. ורצה להגיע לסוף הנהר. ובא אליו שוב אחד ואמר לו גם כן שבזה הנער אי אפשר לבוא לסופו. כי זה הנער אין לו קצה וסוף. וכל בני העולם שותים מאלו המים של זה הנער. אמר לו תקשיב, תגעת לנער, אין פתרון וזה, אין אפשרות. אבל תדע לך, הנער הזה כל כך גדול שכל אנשים בעולם שותים מים הנער הזה, מרוב שהוא גדול. והראה לו גם כן דרך. אחר כך בא אל ריחיים אחת, שהייתה עומדת על אותו נהר, ובא אליו גם כן ואמר לו שזאת הריחיים תוכנת חינה על כל העולם כולו. אחר כך עוד שהוא הגיע לאיזה אבן ריחיים, לאיזה משהו מסוים, שימו לב שהמילה כל פירושו מחויב, כאילו אמר לו זה המחויב, כאילו יצא ממחויב אחד, הגיע למחויב אחר, יצא ממחויב אחד, הגיע למחויב אחר. אמר לו שזאת הריחיים תוכנת חינה על כל העולם כולו. זאת אומרת, זה אבן ריחיים שהיא כל כך גדולה שהיא יכולה את כל העולם כולו לטחון. מרוב שהיא גדולה. ואחר כך חזר ובא אל היער הנעל, וראה שם נפח אחד שקוראים קביל, שישב שם ביער ועשה מלאכתו. ואמרו לו שזה הנפח עושה כלים בשביל כל העולם כולו. והדברים סתומים מאוד, גם לא נרשם כראוי, כי הרבה נשכח, כי לא נכתב בזמנו. ואמר אז, שהעולם מספרים מעשה, ואני ראיתי מעשה. השם יתברך חזקנו להבין דבריו הקדושים והנוראים. עכשיו, מה זה אומר? יש פה כמה דברים שזה אומר. קודם כל, זה הקטע של המחויבים. זה מתאר תהליכים בתוך הבן אדם, שבנם כאילו מגיע לסכלים מסוימים שהם כאילו מחויבים ומקיפים הכל. אבל אני רוצה לחדד פה את העניין, שמי זה הנפח שעושה כלים בשביל כל העולם כולו? מי זה הנפח הזה? לצורך העניין זה יכול להיות אתה, יכול להיות הרצון שלך, יכול להיות הבורא. היה פעם שרבי נחמן אמר, אני צריך, הוא אומר כמה זה קשה, לחטוב עצים, אבל לא רק שאני חוטב עצים, אני עוד צריך גם לייצר את הגרזן. גם הוא חוטב את העצים וגם צריך לצרן. אבל שימו לב למשהו יפה שומע. אמר, העולם מספרים מעשה, ואני ראיתי מעשה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, יש אנשים שמספרים סיפורים, אבל אני ראיתי את המעשה. מה זאת אומרת? אני ראיתי. במובן שזה לא סתם סיפור, אני מספר לך משהו שקרה לי. במובן שהוא כאילו כל כך חווה שהסיפור מדבר עליו, שאומר, אני ראיתי את המעשה, אני ראיתי מה קרה שם, אני ראיתי את האבן ריחיים, אני ראיתי את זה כאילו בחר, כמו נגיד שאתה רואה כיסא, דוגמה, אתה רואה קיר, אז אתה כאילו, שהוא קרה, היה קורא את המעשה, הוא היה כאילו רואה שזה עליו המעשה, זאת אומרת, אני ראיתי את המעשה, זה כאילו סיפור חווייתי, לא סיפור, סיפור זה סיפור חווייתי. זה הסיפור הזה, אה? אני חושב שהוא
תהליכים שהוא עבר. כן, את התהליכים שהוא עבר. עכשיו אתה צריך לחפש. אני לא מתכוון יער, אני לא מתכוון... עכשיו תחפש איפה בתוכך. יש חוויה שאתה חווה, שאתה נמצא בתוך יער, ושאתה לא יכול לצאת ושאתה רוצה לחזור אחורה, הוא חי, אי אפשר לבוא לסוף המציצות. ואף על פי כן יש דרך לצאת החוצה, ואז אתה נופל לנהר, ואז אתה לא יכול לצאת מהנהר, ואז יש דרך. אז אתה פתאום איזה בית כזה גדול, ואתה אומר איך יוצאים מפה, אי אפשר לצאת מפה, יש אפשר לצאת מפה, ואז בכלל תורם מישהו שהוא בכלל מנהל את המערכת, והוא יוצר את הכלים.